שלום, שמי מאור קריאף. אני בת 32, אימא לכפיר בן 4.5, האוצר שלי. אני 20 שנה בראש העין, אבל לא תימניה. אני מטפלת בהומאופתיה קלאסית, ואני מרגישה שמצאתי את הייעוד שלי בחיים. אני נהנית מכל רגע ואוהבת מאוד את מה שאני עושה. למה לי הומאופתיה? אני כל החיים, עם הצינון הכי קטן, אני הולך לרופא, הוא נותן לי ישר מרשם, הוא לוקח אקמול, דקסמול וכל מיני כדורים, וזה פותר את הבעיה. הומאופתיה בעצם מטפלת בסיבה לבעיה. אוקיי. אם אתה הולך עם כל צינון, אתה בעצם מטפל בסימפטומים שהגוף מוציא החוצה. אני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה. אם נותנים למישהו, נגיד, חתך בברך עם סכין. אוקיי. אז אתה תשים פלסטר על החתך, נכון, באיזשהו שלב החתך יעבור. נכון. מה שעושים בהומאופתיה, לוקחים לבן אדם את הסכין. רק אל תאשימי אותי שאני קצת סקפטי, אבל השאלה אם זה באמת עובד. ברגע שרואים ילד שחוזר עם דלקת אוזניים אחת אחרי השנייה, וכל פעם מקבל אנטיביוטיקה והדלקת חוזרת, ואז ברגע שהוא מגיע להומאופת, פעם אחת הוא מקבל את הטיפול והדלקת נעלמת לחלוטין, אז קצת קשה להתווכח עם זה. להגיד את המילה הזאת בכלל הומאופתיה, כשמישהו בא אליו יש לו מחלה קשה יותר מצינון? זה מצחיק שאתה שואל את זה, כי אני בעצם החלמתי ממחלה שהיא מוגדרת חשוכת מרפא ברפואה הקונבנציונלית. לי הבחנו בגיל 19 טרשת נפוצה. אוקיי. ולא יכולתי ללכת, איבדתי שיווי משקל, היו לי כאבים בשרירים, טשטוש בראייה. בעצם כל הסימפטומים שהמחלה הנהדרת הזאת מגיעה איתה. והתחלתי טיפולים קונבנציונליים, והמצב אצלי רק החמיר, הייתי מקבלת התקף כזה כל חודשיים. התחלתי את הטיפול ההומאופתי, והשיפור היה מדהים. מהתקף אחת לחודשיים, הגעתי להתקף פעם בשנתיים. וואו. ואחרי 5 שנים שעשיתי את הבדיקות שוב, הבדיקות יצאו תקינות. וזה בעצם מה שגרם לי ללכת ללמוד ולעשות את זה עבור אנשים אחרים. אז לאותם אנשים ששומעים אותנו עכשיו, מה, להזניח את הרופאים ולעבור להומאופתיה? אני יכולה לטפל במקביל לטיפולים הקונבנציונליים, אבל מה שהכי טוב זה להגיע לפני שמתחילים בכלל את כל התהליך. ברגע שמרגישים אפילו את התחושות הכי קטנות של הבעיות הנוירולוגית, אם זה נימול בידיים, אם זה קצת טשטוש בראייה, אם פתאום יש איזה אזור בגוף שאתה לא מרגיש אותו. כל מיני תופעות כאלה שהן מוזרות, ואתה לא מבין כאילו מה קורה לך. כי אם אני אגיד את זה לרופא, הוא יגיד אוקיי, זה יעבור. בדיוק, גם אם אתה הולך לרופא, אז הוא שולח אותך לפה ושולח אותך לשם, ואתה מתחיל לעבור מסכת מאוד מאוד ארוכה של בדיקות. איך זה נראה בכלל? איך טיפול עם מאור קריאף נראה? איך זה מתחיל? מה עושים? הפגישה הראשונה אורכת בין 1.5 שעות לשעתיים. אתה מגיע אליי לקליניקה שלי הנפלאה בראש העין, שנראית ממש כמו צימר. אנשים ממש רוצים לישון שם. אנחנו מדברים, אתה בעיקר תדבר. כן, אני אקשיב וישאל שאלות. בתום 1.5 שעות אני בוחרת לך רמדי הומאופתית. רמדי בעצם זה התרופה ההומאופתית. יש 3,500 סוגים של רמדיז, והאומנות שלי היא לבחור לך את האחד שמתאימה אך ורק לך. אתה מתחיל ליטול את הרמדי הזאת, שזה ממש מגיע בתור סוכריה קטנה כזאת. הבן שלי קורא לזה סוכריית כוח. ובין לבין, במהלך החודש, אתה יכול להתייעץ איתי על כל דבר ועניין באופן טלפוני, אפילו אם זה שפעת הכי קטנה. מה שאני עושה בעצם, אני מלווה אותך לאורך כל התהליך, אני נותנת לך מענה, נותנת לך תמיכה לאורך כל התהליך, ומסבירה לך במהלך הדרך איך זה עובד, מה קורה. מה הולך לקרות, למה אתה מרגיש ככה או למה אתה מרגיש ככה, ולאט לאט אתה מרגיש שהחיים שלך משתפרים ואתה מתחיל להרגיש יותר טוב. טוב, אז שכנעת אותי, אני מוכן לנסות את זה. זה לא כזה פשוט לשכנע אותי, כי אני הכי בן אדם של ללכת לרופא ולקחת מרשם, אבל את מבטיחה לי שזה עובד? אני מבטיחה לך שזה עובד, אני מבטיחה לך שאתה תרגיש הרבה יותר טוב, ואני מזמינה אותך לבוא אליי לקליניקה בראש העין, ואנחנו נדבר ואנחנו נעשה את זה בצורה הכי נעימה והכי קלה שיכולה להיות, ואתה תרגיש הרבה יותר טוב. סגור, קבענו. מעולה. תודה. בשמחה, תודה לך.